יצא ופוגעת בכבודה. אז אני יודע, פגעת מספיק בכבודה של המועצה הרבה פעמים, לכן אני מבקש אותך שתשים את הרמקול בצד, תרצה את הרמקול, תכתוב לי בצורה מסודרת, ואז אני אשקול מה עושים. כרגע שאתה תביא רמקול על דעת עצמך לעצמך, זה בניגוד לכללים. אז אני מבקש אותך, עכשיו תוציא את הרמקול בצד. טוב, אני מזהיר אותך פעם ראשונה. אני לא קובע את הכללים. אני צריך לך כל השאלה. טוב, כן.